שלום, אנחנו נמצאים בלנדסברג הרלה 563 בשכונת מרצן בברלין. אתמול, ה-21 באפריל, ציינו כאן במקום הזה 75 שנה לכניסתם של הכוחות הסובייטים הראשונים לברלין. הבית כאן מאחוריי מצוין כבית הראשון שאליו הגיעו הכוחות הסובייטים, כאשר מי שמגיע לכאן הוא הגנרל ברזרין, מפקד הארמיה החמישית של הצבא האדום, חלק מהכוחות של המרשל ז'וקוב, הכוח המרכזי שנכנס לברלין. בעצם הצבא האדום נכנס בכוח של 2 מיליון חיילים לקרב של ברלין, כאשר הם מאגפים את ברלין מצפון, מדרום. הכוח המרכזי הוא הכוח של ז'וקוב, שנכנס דרך גבורת זלו ודרך קוסטרין. ברזרי נכנס דרך קוסטרין, וב-21 באפריל 1945 הוא מגיע כאן למקום הזה, ממש הגבול בין ברלין לברנדנבורג, לבית שנמצא מאחוריי. בבית כאן מאחורה אפשר לראות בעצם את הכיתוב בקרילית ברוסית ובגרמנית. בקרילית ברוסית כתוב כאן ניצחון לברלין, לכיוון ברלין. בגרמנית אפשר לקרוא כאן מניצחון, בדרך לניצחון, לשחרור של ברלין מהפשיזם של היטלר. שחרור, חלק מהתושבים לא היו מקבלים את זה כך בימים האלו, את הדבר הזה. חלקם, לפחות חלקם, ראו את זה ככיבוש ולא כבעצם שחרור של העיר. זה המקום שאנחנו כרגע עומדים בו.